בתחילת הנדל"ן לא ידעתי איך לעשות את העסקה בצורה טובה. חשבתי שאני יודע. ומה שקרה זה התעכבתי כמה שנים. התעכבתי גם עם הכסף וגם עם הדירה. והדירה הראשונה היא באמת זאתי שפתחה לי את הצוהר של כמה אני צריך ללמוד. ודווקא בגלל זה התחלתי ונהייתי רעב לאיך עושים עסקה בטוחה שאני יכול להרוויח מההתחלה. ועכשיו זה לא... אין פה עוקץ. מה שאני אומר לכם עכשיו זה נטו ללמוד תכלס. לא איפה אני יכול להיכנס לאיזה קבלן אני יכול ולהרוויח, אלא איך אני מוצא עסקה שמתאימה למידות שלי. ובגלל זה אני פותח סדנאות ממוקדות. יודעים מה? תחשבו על זה ככה. למה הרבה אנשים מנסים לגרום לכם לקנות הרבה דירות קבלן? נכון שהכל בשפל, אבל לדירות קבלן צריך הון עצמי גבוה. ומי שלוקח כרגע וחותם בגלל שהוא לא צריך להביא הון עצמי או שהוא צריך להביא הון עצמי נמוך, המהות בדירה, במיוחד בעסקה, זה לא כמה הון עצמי יש לי. זה כמה משכנתא אני אוכל לקבל. כל מי שמדבר איתכם על הון עצמי, הכל חרטא, הכל לוי לבלים. כמה אתה יכול לקבל משכנתא? זה מה שקובע לטווח הארוך.